תודה רבה לך כרגיל. תודה רבה. שלום לעורך הדין ולסגן ניצב בדימוס בועז גוטמן, לשעבר ראש היחידה הארצית לחקירות הונאה באולפן בתל אביב. שלום וערב טוב. ערב טוב. תיקון קטן, אני לא שימשתי כראש היחידה הארצית לחקירות הונאה, אלא ראש מפלג חקירות. היחידה הארצית לחקירות הונאה. כן, יפה. תודה על התיקון הזה. קודם כל, האם המשטרה שלנו באמת ירדה מהפסים, או שאנחנו קצת מגזימים בהצגת השוטרים כאיזה חבורה של עבריינים? אתה יכול לחזור על השאלה שאני אשמע אותה? כן, אני מקווה שאתה תשמע אותי עכשיו. השאלה הייתה, האם המשטרה שלנו, לדעתך, באמת ירדה מהפסים, ביטוי שלי, או שאולי אנחנו קצת מגזימים בזה שאנחנו מציגים את השוטרים כמו איזה חבורה של עבריינים? תראה, ישנו סקר של הארגון לשיתוף פעולה כלכלי של האיחוד האירופי, שבדק 34 מדינות, 34 משטרות. אוקיי. בטופ, מבחינת אמון הציבור במשטרה, מקום ראשון בליגה, דנמרק. מקום תחתון, ה-34 בולגריה, 33 רוסיה, 32 ישראל. זאת אומרת, ישראל, אוקיי. והמצב, מבחינת אמון הציבור במשטרת ישראל, מראה שאנחנו נמצאים בתחתית אבית מי השופכין. אז רגע. הניצב שבו מדובר הרי מכחיש את הכל. חקירה אחרי 5 שנים היא לא בעייתית? לא בעייתית שום דבר. למה? אנחנו לא מכירים את העובדות, אנחנו לא מכירים את הפרטים האמיתיים אנחנו המלאים. יודעים שזה היה לפני 5 שנים. את זה אנחנו כן יודעים. So what? וחקירות שוחד, על מתי מתקיים המשפט, מתי מתקיימת החקירה ומתי ניתן או לא. נלקח השוחד. הנושא לא, הנושא לא עכשיו על תלונה, אנחנו לא בשלב המשפט. עלתה תלונה על משהו שקרה לפני 5 שנים. אדוני, נפוליאון אמר, שכל ללא זיכרון משול למבצר ללא חיל משמר. האדון יחזקאל קצב חגג במרכאות, כן? שנים. וכשהתפוצצה הפרשה, העדות שהעידו במשפט, העידו אחרי הרבה מאוד שנים. תלך לאלף, לבית, לגימל, ותסתכל מתי היו האירועים, מתי הם נחקרו, ומתי היה המשפט. עכשיו, השאלה המרכזית היחידה, האם, כמו שאמרה הכתבת שלכם הנכבדה, ורד פלדמן, האם יש תמיכה, האם יש סיוע, האם יש דבר מה נוסף, כפי שקבע בית המשפט העליון, לתמוך בדבריה של המתלוננת, שאנחנו כרגע גם לא יודעים אם זה מתלוננת אחת או שתיים. אוקיי. ואנחנו יודעים שיש בעיה בצמרת המשטרה. רגע. יש לנו עוד ניצב עם בעיה פה. אוקיי. עכשיו, בצמרת המשטרה וביחידה הזאת יש יריבות גדולה מאוד. היריבות הזאת היא לא גורמת אולי להצפה, להאשמות האלה? אני לא יודע, אנחנו לא יכולים למדוד את הדברים האלה. יש לנו תופעה של תרבות ארגונית מושחתת ביותר, שבה בתוך שנה עפים דרך החלון 7 ניצבים, או 6, ועכשיו יש את השמיני. וזה, שום דבר לא נפל מהחלל, זה רק קצה הקרחון של מה שקורה בפנים. האדון הזה שאסור לנקוב בשמו או בפרטים לזיהויו, נכון. ככל הנראה יש לו מה להסתיר שבעקבות זה הוא הגיע למחש. זה אנחנו לא יודעים, הייתה תלונה ובגלל התלונה הוא הגיע למחש. שאלה אחרונה אליך, עד כמה חקירות כאלה בצמרת משפיעות על המשטרה, על השוטרים בדרגות הנמוכות? משפיעות? ודאי שמשפיעות. הרי כשאנחנו רואים דוגמה פשוטה מאוד שכל הדיוט מבין, ששוטרים במחוז תל אביב נחקרים בחשד לקבלת שוחד, חברת דן, נהגים, עשרות וכל מיני דברים כאלה. אתה הולך טיפה אחורה, אתה רואה את האוטו של המפכ"ל האחרון שהיה, האדון יוחנן דנינו, לא רוצה להיכנס לזה. חונה בחנייה כפולה. לא, בוא לא ניכנס לזה, כי אתה יודע, צריך להתחיל תגובות ודנינו, אני לא רוצה להגיע לשם. אני שואל ספציפית, כשבא שוטר במרכאות פשוט או בדרגה נמוכה, ואומר, הנה, את הניצב הזה עכשיו מאשימי, מה זה עושה לו? ישנו משבר אמון, כי המנהיגות שלו מקרטעת והיא מדגמנת במרכאות, או מסמלת לו, או מפגינה לו, התנהגות בלתי ראויה, התנהגות בזויה, התנהגות שפלה. וזה לא משנה אם זה, לאיזה קטגוריה
אנחנו נמיין את זה, אם זה קטגוריה פלילית, קטגוריה משמעתית, או בסך הכל הבן אדם אמר לה איזה מילה. לא, הוא מדובר פה בניצב במשטרה, באדם שאחראי לעבודה או להתייצבותם לעבודה יום יום של מעל 1,000 שוטרים וקצינים. כן, תודה רבה לך, תודה רבה לך על הדברים האלה, וההמשך כאמור אני מניח בימים הקרובים.